תנועת הליכוד הולכת לבחור את יושב הראש שלה, משה פייגלין, שלום לך. ראש החטיבה היהודית של הליכוד, מתמודד? בוודאי. יש הרבה מאוד אנשים שהם סבורים כמוך והם שותפים שלך לדרך. מה עוד אתה צריך לעשות בחודשיים האלה שיש עד מועד הבחירות? אני חושב שבחירות הן מעין יום שוק של רעיונות. מציעים לבחירת או לציבור הבוחרים רעיונות שונים. לא רק, אנחנו בעידן חדש. אני מניחה שאתה מודע. גם אנשים. כן, כן, אנשים משווקים את עצמם, ולפעמים האיש הוא המסר והמסר הוא האיש. אני מקווה שזה לא יהיה כך במקרה הזה. באמת? אתה לא קצת נאיבי? אי אפשר לחשוד בך בנאיביות רבה. אני עוקבת אחרי הפעילות הפוליטית שלך בשנים האחרונות. אתה לא איש נאיבי. אתה יודע מה, זה לא נכון. אני חושב שאני תמים במובן החזק של המילה. כלומר, תמימות זה כוח, לדעתי. אתה יודעת מה, העובדה ששנינו מדברים כאן עכשיו, בבניין הכנסת, עומדת כולה לזכותם של אנשים נאיביים. שבאו עם חזון שמלכתחילה נראה היה לחלוטין לא מציאותי, ובזכותו קמה מדינה. כל דבר גדול שקורה מתחיל מאנשים נאיביים ותמימים. יש אנשים שמאמינים בדרך שלך, אבל הם נמצאים בקצה הימני, ונתניהו בכל זאת רוצה לעצמו גם את המרכז, ואולי גם קצת מהשמאל מרכז, ולא רק את אלה שנמצאים באגף הזה. אני לא רואה את עצמי כימני וגם לא כדתי, עד כמה שתשמע לך מוזר. אני לא בא בשם הימניות או השמאלנות, אני בא בשם היהדות. אז זהו, שאתה מביא אג'נדה, נכון, אתה מביא אג'נדה אחרת, אג'נדה, ואנשים, השאלה אם אנשים בליכוד מבינים עד הסוף את מה שאתה אומר, כי אתה אמרת לי בהזדמנות אחרת, שאתה לא מאמין למשל בבית המשפט העליון. המוסד הזה שנקרא בית המשפט העליון מבחינתך, הוא מקום שכף רגלך לא תדרוך שם ביותך, נגיד, עותר או מי שמבקש סעד, לא שם תמצא את הסעד שלך. מדינה יהודית זה אומר בראש ובראשונה מדינת חירות. כך אני, היהדות מבחינתי זה חירות. להיות יהודי זה להיות בן חורין. היום לא את ולא אני בני חורין, מהרבה בחינות. על מנת לגבש את המדינה היהודית סביב הזהות היהודית שלה, היא צריכה מנהיגות יהודית. היא צריכה מנהיגות שמתחילה לקחת אותה מדרך שמטשטשת עד היום את הזהות היהודית לדרך חדשה. גיבוש החברה הישראלית סביב ערכיה היהודיים, לשם כך הקמנו את המדינה הזאת.